הוא הגיע לבית ספר והיה כל כך מרשים. סיפר שבילדות חייו היו ממש קשים, רצה לשנות הכל ורק חיפש את הדרך. שהוא הגיע לסיירת ומצא אותה בערך. יצאתי בסיום ודיברתי איתו, האם אוכל לשנות את החיים שלי בדרכו. שאלתי אותו מה ישתנו חיי אם אני אשחל, הוא קרס תגיע לאמון תוכיח שאתה מסוגל. פתאום הרגשתי את הכוחות חלק מהאימונים, אני רציתי גם לפקוט, אבל כלום לא עצר אותי, הייתה לי מטרה. זה אני לא מבטרת, זה אני לא מכניס למגירה. הצו גיוס הגיע וטיפה נלחצתי, זה הרי לפינג עכשיו, אי אפשר להיות בשנט. להתקבל לסיירת זה כל מה שאני רציתי, שאשנה את החיים שלי, כך אני קיוויתי. האמנתי בעצמי בלעדת את היד, כבשתי עוד פסגה, ניצחתי את הפחד אף פעם לא לבד. הכוח איתי במסע להיות אני האמיתי, האמנתי בעצמי בלעדת את היד, כבשתי עוד פסגה, ניצחתי את הפחד אף פעם לא לבד. הכוח איתי במסע הזה רוצה להיות אני האמיתי. הגעתי ונלחמתי, טרפתי את החול, כולם היו בשוק מכמה מהר אפשר לסחול. ואני לא הייתי כבר מופתע, למדתי על בשרי שאם רוצים אין בעיה. הצלחתי, עברתי את כל המכשולים, התקבעתי ליחידה, חלומות באמת מגשימים. הופסתי כל בוקר בשתיים בית ושמתי את המדים, והמפקד שלי לא מבין מי אני, אוכל סרטים. אני לא עוד אחד רגיל שהגיע, באתי להשתנות, להילחם ולהשפיע. אחרי שנה וארבע פתאום הוא הופיע, אמר לי מתיאס, הרווחת את זה, הפסיקה שלך הגיעה. היום אחרי הכל אני מבין שהוא צדק, יש דברים שאי אפשר ללמוד היום בשום משחק. המציאות היא עולם הרבה יותר קשה, להבין את האמת לא תמיד כזה יפה. ולמי שמשתמט וממשיך את החיים, אני רוצה להגיד לכם שאתם טועים. גם שאני אחרי והגב שלי שבור, וגם לפני שהייתי מורל צעיר פעור אני. האמנתי בעצמי בלי לדעת את היד, כבשתי עוד פסגה, ניצחתי את הפחד אף פעם לא לבד. הכוח איתי במסע להיות אני האמיתי. האמנתי בעצמי בלי לדעת את היד, כבשתי עוד פסגה, ניצחתי את הפחד אף פעם לא לבד. הכוח איתי במסע הזה רוצה להיות אני האמיתי. האמנתי בעצמי בלי לדעת את היד, כבשתי עוד פסגה, ניצחתי את הפחד אף פעם לא לבד. הכוח איתי במסע להיות אני האמיתי. האמנתי בעצמי בלעדת את היד, כבשתי עוד פסגה, ניצחתי את הפחד אף פעם לא לבד. הכוח איתי במסע הזה רוצה להיות אני האמיתי. חרט על שום דבר, הייתי חוזר על הכל, הולך לאימונים, מוותר על האלכוהול. אתה מקבל את הכלים שאי אפשר לקנות, ועל הדרך אתה מקבל מלא מלא בנות.